התפקיד שלנו בעולם מהו? לתקן שני דברים. דבר ראשון אמונה, דבר שני צניעות. הקדוש ברוך הוא שם לנו את המוסלמים שנלמד מהם שני דברים. דבר ראשון אמונה, אללהו אכבר. מוסלמי מוכן לפוצץ את עצמו לחתיכות בגיהנום, באוטובוס, במסירות נפש, מוכן למות בשביל האלוקים שלו. אללהו אכבר. למה הם עושים את זה? בשם אללה. אז קודם כל, מה הם למדים אותנו? אמונה בהשם. הדבר הראשון שהמוסלמים מלמדים אותנו, אמונה. כל דבר, אללה, אללה, אללה. דבר שני, הסתכלו על הנשים המוסלמיות. הייתם את הנשים המוסלמיות? חום, קיץ, מוות. היא יושבת בים, דובבים בחוץ, רבותיי. וכשרואים שבת מלך הולכת בלי בגדים, הולכת לא צנוע, הולכת עם טייץ, הולכת עם מכנס קצר, מסתובבת עם בגדים צמודים, מכשילה את פני ישראל, כמה מקטרק ואומר, תסתכל על היהודיות ותסתכל על המוסלמיות. למה בחורה מוסלמית יכולה ללכת בסיעות בשיא החום? ונערה יהודייה אין לה כבוד לאלוקים. תסתכל על היהודים, תסתכל איך הם מגישים תוכניות בחדשות. פעם אחת מישהו אמר בסד, מישהו אמר בעזרת השם,